שלום רב. אני אנסה ברבע שעה לגרע בארבע נקודות ולעשות את השלוש הראשונות מאוד בקצרה, ועל מנת שאני אוכל להסביר קצת יותר את הנושא הרביעי שעמוס ראש המכון גם רמז לגביו. הנקודה הראשונה היא מתייחסת לדבר פשוט, והוא גורם הזמן, והשאלה מתי דנים במה. וכשדנים באפריל-מאי על קיצוץ של 3 מיליארד, 4 מיליארד בתקציב הביטחון לשנת 2013, זה על גבול הבדיחה, משום שהדברים שגם ניתן לעשות אותם, אם בכלל ניתן, הם יפגעו בדיוק באותם הדברים שלא רוצים לפגוע בהם. ועברנו הרבה אירועים מהסוג הזה, האחרון הזכור זה ב-2006, אותה שנה של מלחמת לבנון השנייה, שבתחילת אותה שנה הוחלט על קיצוץ מעכשיו לעכשיו בתקציב הביטחון, ובאופן טבעי הדבר הראשון שאתה עוצר אותו, אתה עוצר את האימונים, משום שזה כמעט והדבר הנזיל ביותר. ואכן החלטות מהסוג הזה, גם אם נכון מאוד לקבל אותם, בעיתוי שבו הולכים לקבל אותם, א', את רובם לא ניתן יהיה לעשות, ומה שניתן יהיה לעשות לא בטוח שכדאי יהיה לעשות. וצודק עמוס הראל, אמר את זה קצת בסרקזם, אבל גם אם יחליטו, אז הצבא חודש, חודשיים אחר כך יבוא לראש הממשלה ויסביר לו משמעויות, וחלק מהכסף הזה יחזור בדלת האחורית. וזה תמיד השאלה של מתי דנים על דברים. אם ידונו ברצינות היום על תקציב הביטחון לעוד 3 שנים, מן הסתם הגמישויות הן הרבה יותר רבות, אפשר להתווכח, אבל לפחות ניתן לעשות את הדברים, או ניתן לעשות אותם בשכל. הדבר מספר 2 מתייחס לעובדה עד כמה הצבא יעיל או לא יעיל. והייתי אומר שבנקודה הראשונה אני חושב שהצבא, הכוח הלוחם של צה"ל, הוא יעיל להפליא בהשוואה לכל קנה מידה בינלאומי מוכר, והדברים האלה נבחנו מספיק פעמים. תיקח כמה עולה בישראל להחזיק טייסת F-16, תיקח כמה לוקח להחזיק טייסת כזאת בצבא מערבי אחר, הרבה יותר זול אצלנו, וגם אם תתמחר את חיילי החובה כאילו מקבלים שכר של קבע ראשוני, עדיין זה זול להפליא. חיל הים הישראלי אגב מחזיק יכולות יוצאות מן הכלל בתקציב שהוא על תקן נס מבחינת היכולת להחזיק יכולת מבצעית כזו גבוהה יחסית בעלויות כל כך נמוכות. והדברים האלה לא רק שמתקיימים, אלא נעשה לגביהם מאמץ מתמשך לנסות לחסוך ולהתייעל ולהשיג את יומר מקסימום אפקטיביות מתקציב נתון. ולכן במובן הזה אני חושב שהצבא הוא מערכת יעילה לומדת, ולא רק שהיא לומדת, אלא בהשוואה למערכות ציבוריות אחרות במדינת ישראל, לא רק שבוחנת את עצמה באופן שגרתי, אלא לפחות פעם ב5 שנים עושה איזשהו סטופ, עושה בחינה של כל מה שהיא עושה, לרבות תמחור מלמטה למעלה, דהיינו כמה באמת עולה לי להחזיק חטיבת סדירה, וכמה עולה לי חטיבת מילואים, וכמה עולה לי ימי, כמה עולה לי רמת מלאי כזו או אחרת, כל הדברים האלה נבדקים, הייתי אומר, בוטום אפ בצורה מאוד מאוד יסודית. ולכן במובן הזה אני חושב שהצבא מתנהל בתור ארגון שמנסה להתייעל, ואני חושב שגם די מצליח. אבל זה מביא אותי לנקודה השלישית, שאני חושב שפה יש עוד הרבה מה לעשות. והצבא, כמו כל ארגון, כמו כל ארגון גדול, כמו כל ארגון שקיים הרבה שנים, הוא ארגון שחי ומתבסס על הנחות מסוימות שהן הנחות מצד אחד סמויות ולכן פחות בודקים אותן, ומצד שני עצם ההתנהלות לפיהם יש להם לפעמים מחיר גבוה ולא תמיד מספיק תועלת. ואני חושב שמערכת הביטחון הישראלית, אני לא מתייחס פה רק לצבא, זה לפחות חיבור של חלק צבא, חלק משרד הביטחון, חלק החיבור בין שניהם, מתנהל לפי הנחות מסוימות שבחלקם מחייבות בחינה מעמיקה, וזה כבר לא בוטום אפ, זה טופ דאון, באופן שתסתכל האם יש הצדקה להנחות אלו. ניתן 2 או 3 דוגמאות בקצרה. המבנה של אוגדה בצה"ל דומה מאוד למבנה של אוגדה בכל צבא אחר בעולם, וזה לא רק נכון בתקופה הנוכחית, לכו על ה-60-70 שנה האחרונות, תראו שמבנה דיוויזיה ברוב הצבאות בעולם דומה. למה הוא דומה? הוא דומה משום שהוא מתבסס על שני עקרונות די פשוטים. אחד זה היררכיה מלאה, דהיינו יש ממקף, מעליו ממה, מעליו ממפה, מעליו מגד וכן הלאה. ודבר שני, מוטת שליטה מאוד צרה. הממפה מפקד של 3 ממ"מים והמגד של 3-4 פלוגות והמח"ט של 3 גדודים. דהיינו שני דברים של מוטת שליטה מאוד צרה ושרשרת פיקוד מלאה. תבחנו את מבנה המפקדות בצה"ל, לרבות העורפיות ביותר, תראו שהן בנויות במודל מאוד דומה. לקחו את המבנה הנכון והמוצדק של דיוויזיה, והוא במידה רבה מאוד קיים בכל המערכת, אני אומר, גם של גופים שבינם ובין הלחימה אין שום קשר, ובהם אפשר לעשות הרבה. כי גם אם יש
תת ארגון מסוים שחשיבותו נגיד מצדיקה שבראשו יעמוד תת אלוף, והוא מתחלק נגיד לשישה תחומים שנגיד בכל אחד מהם צריך לעמוד סגן אלוף, אף אחד לא אומר שלא ייתכן מצב שבו יהיה תת אלוף שמפקדם הישיר של שישה סגני אלופים, ולא בטוח שצריכים את השניים או שלושה אלופי משנה באמצע כפי שהדבר הזה קיים. וכשאתם לוקחים את זה ומסתכלים באמת בתוצאה, אפשר לשאול שאלות קשות. קחו את מודיעין פיקוד צפון במלחמת יום כיפור ואת מודיעין פיקוד צפון כיום. מספר האוגדות שהוא פיקד עליו במלחמה היה פחות או יותר כמו שהוא אמור לפקד היום. תראו את מבנה, כמה אנשים היו במפקדת הפיקוד בכלל, כמה בדרגות קצונה בפרט וכמה בדרגות בחירות של קצונה, מסגן אלוף והלאה, אז לעומת היום, ותראו גידול עצום שהוא לא פרופורציונלי, בטח לא לכוח שהוא צריך לפקד עליו. ולכן בתחום הזה אני חושב שצריך לעשות הרבה. דוגמה שנייה בקצרה, תסתכלו על מערכת פיתוח אמצעי לחימה בצה"ל. אם יש לך לקוח בצד אחד, שזה נגיד היחידה הלוחמת, המגד, ויש לך בקצה השני את התעשייה שתפתח את המוצר החדש, בין הלקוח האמיתי, שזה נגיד המגד, לבין התעשייה שהיא היחידה שבאמת מפתחת את המוצר ומייצרת אותו, יש ארבעה מתווכים. האם יש הצדקה לכל ארבעת המתווכים האלה שהם כולם מפקדות רבויי קצינים, רובם אגב מהנדסים, למרות שלא עושים עבודה הנדסית? שאלה טובה. אגב, זה נעשה לפי הנהלים בצבא, זה נקרא נוהל 10-1. האם יש לו הצדקה? לדעתי לא. ולכן בתחומים האלה אני חושב שהצבא צריך לעשות בחינה ארגונית מלמעלה למטה, לא של איך הוא בנוי לאור הנחות הקיימות, אלא שבדיוק של אותם ההנחות, ואמרתי יש בערך 10 כאלה שאם הם בחנו יוכלו להביא לשינוי לדעתי משמעותי בעלות הקיום של הצבא, לא השנה, גם לא בעוד שנה, אבל בעוד 5 שנים, וזה חשוב לעשות. וזה מוביל אותי לנקודה שלישית ואחרונה, ואני חושב שהיא החשובה ביותר. בסופו של דבר, אני שומעים את זה גם לאחרונה, איך שעמוס הראל אמר, מתחיל כבר הדיון, אז כבר מתחילים להשמיע כל מיני אמירות, אתה שומע גם פוליטיקאים לרבות מכהנים, מי צריך כל כך הרבה טנקים, מי צריך את המטוסים, מי צריך, מי צריך, מי צריך. אז השאלות האלה במקום, אבל הדרך האמיתית לבחון מי צריך היא כזאת, וזה על מנת לעשות את זה לא שאלה כללית שקשה מאוד לתת לה תשובה, הדרך לפחות שאני הצעתי באותה עבודה שעשינו פה במכון, ואני אומר בקצרה אותה כרגע, כי היא לדעתי הדיאלוג האמיתי שצריך להתקיים בין הצבא לבין הדרג המדיני, היא הדיאלוג הבא. מגדירים רמה מסוימת של ביטחון שהיא רמה שאין עליה ויכוח, והיא לא נמדדת בכמות טנקים וכמות מטוסים, שזה תשומות, אלא נבדקת ברמת התפוקות. ויש תפוקות שאתה יכול להגיד, על זה אין מה לדבר, על זה צריך לשמור. היכולת להגן בגבולות שלא יהיה פעילות נגד ישראל, היכולת לשמור על שמי המדינה, היכולת לעשות דברים מסוימים שהם אלמנטריים שעליהם אין ויכוח. והיכולת הזאת היא שהיא, הייתי אומר, סטנדרט ביטחוני מינימלי שכנראה לא יהיה לו ויכוח עם אף אחד, עומד על איזשהו סכום כסף מסוים. וליד הדבר הזה יש בערך עוד 14 דברים נוספים שרוצים לעשות אותם, שכל אחד מהם נותן עוד ביטחון או עוד מענה, או עוד מענה לתרחישים מסוימים, ושבגס מאוד, נעשה את זה פשוט, העלות של כל אחד מהדברים האלה, אני מיד אתן דוגמאות, היא נגיד 2 מיליארד שקל. עכשיו, הממשלה צריכה להתכנס ולהגיד ככה, האם אנחנו מסתפקים בסטנדרט המינימלי, שתכף נגיד מה הוא לא כולל, וזו החלטה לגיטימית, ועל ידי זה תקציב הביטחון שלנו אכן יהיה מסוים, או מתוך 14 הדברים הנוספים, אנחנו רוצים עוד 4-5 יכולות נוספות שנראות לנו כחיוניות. ואם זה 4 או 5 או 6 או 7, צריך גם להחליט מה עם ה-4, 5 או 6 או 7. ואני אתן פה 3-4 דוגמאות בקצרה. נושא מאוד פופולרי בשנים האחרונות, כיפת ברזל. בתוך הסטנדרט שאני מגדיר אותו, יש נגיד את ה-5 סוללות הקיימות. 5 סוללות הקיימות יכולות להגן על אזור מסוים. נגיד, בעיקר הרי הדרום כרגע, הן לא יכולות בו זמנית גם להגן בצפון. אז אם אתה מסתפק בזה, אז אוקיי, אז אתה יודע שיש לך סמיכה קצרה, יש לך אירוע בעזה, יש לך מענה מסוים, יהיה לך אירוע בצפון, תצטרך להזיז אותם. אם אתה רוצה מדרגה יותר גבוהה, שדיינו להכפיל את הכמות הזאת, על מנת שבמקרה של מצב, גם מול עזה וגם מול חיזבאללה, יש לך מענה טוב, זה להכפיל. אתה לא רוצה, לא צריך, אבל צריך להבין שזה הקשר בין התפוקה לבין תקציב. דבר שני, הרבה אומרים, תשמע, לא תהיינה מלחמות גדולות, או לצורך העניין לא תהיינה, נגיד, לא תהיה מלחמה עם מצרים, בשביל מה צריכים לשמר יכולות מסוימות. הבעיה היא לא הערכה אם יהיה או לא יהיה.
הבעיה אם אתה מחליט היום שמדינת ישראל, אגב בתוך הסטנדרט אין את מה שאני אומר, האם אתה רוצה שיהיה לך יכולת צבאית אמיתית, לא רק של בט"ש לאורך הגבול, אלא יכולת מספקת באוויר, בים וביבשה, להתמודד עם צבא מצרי, אפילו רק לאורך הגבול הישראלי מצרי, היה ובחמש שנים הקרובות תהיה מלחמה, כן או לא. אם מישהו אומר, אני לא צופה שנצטרך את זה בכל מקרה, וכתוצאה מזה, אני, את הסעיף הזה, שהוא נגיד אחד מתוך 14 אני מוותר עליו, אפשר להוריד אותו. נושא איראן. היה ויכוח מאוד גדול, ממשיך להיות, האם נכון לשמר יכולת לתקוף מקום כל כך רחוק כמו איראן. אם מישהו אומר, שמע, נגיד שזה עולה, ואני אומר נגיד, 2 מיליארד שקל בשנה, רק היכולת המיוחדת לשמור על היכולת הזאת. בנית המטוסה תדלוק אולי שקונים גם לדברים כאלה. ואתה אומר, את הדבר הזה, הרי לא נתקוף באיראן, לא צריך את זה. זה לא צורך כזה חיוני, אפשר לחיות בלי זה. ועכשיו בואו נוותר על ה2 מיליארד שקל, זה בסדר. אבל הדיון האמיתי שהוא לא יכול לקחת, בטח לא 2 או 4 שעות של דיון, תקציב המדינה. אלא זה 3-4 ימים שממשלה צריכה להתכנס עם מערכת הביטחון. לדון בכל 14 הדברים האלה ולהחליט מה כן ומה לא, זה הדיון האמיתי. ואז נוצר פה קשר אמיתי בין התפוקה המבצעית שאתה אומר אני רוצה אותה ולא מוכן לוותר עליה, לבין עצומות, דיינו כמה הדבר הזה עולה. ועד שהדבר הזה לא מתקיים בצורה הזאת, אז באמת קל לכל אחד להפריח את הסיסמאות, מה צריך, מה צריך, מה צריך, ובסופו של דבר לא מתחברים לשאלה העיקרית שאומרת באמת איזה מענה אתה רוצה ואיזה לא. נקודה אחרונה רק לגבי הערה של עמוס, שמענו אותה גם בפורום קודם, ביחס לזה שצבא אולי קונה הרבה מאוד דברים, צעצועים מאוד מאוד יקרים, שלא בהכרח צריך אותם ואולי צריכים דברים אחרים. תראו, ברמת התוצאה תמיד אפשר להתווכח, אבל לפחות דבר אחד אפשר לומר. הצבא שעושה את ההחלטות האלה על מה הוא קונה, דיינו, מהם המערכות העיקריות או פרויקטים עיקריים, עושה את זה בתהליך שיטתי ומסודר מעין כמוהו, שבסופו של דבר מתכנס כל המטכ"ל בסוף התהליך, לא בתחילתו, ליומיים שלושה, שבו שמים על הלוח רשימה של דברים שצריכים אותם. כולם צרכים מוכרים, ונגיד סך הכל התקציב המצטבר של כולם ביחד הוא נגיד 100. והתקציב שעומד לרשותך הוא נגיד 30. ועומד הרמטכ"ל וצריך להסתכל על 100 דברים האלה ולהחליט מה נכנס ומה לא. ויש דברים שאומרים לא. ויש דברים שאומרים כן, ויש דברים שאומרים כן, אבל לא בצורה מלאה, אלא בצורה חלקית. התהליך הזה הוא תהליך אמיתי שמנסה להגיע לבחינה של המחיר האלטרנטיבי של כל החלטה. אני אומר לכם מתוך היכרות, לא רואה מה קורה במשק הישראלי בכלל, אין שום מערכת ציבורית ישראלית אחרת שמתמודדת עם דברים כאלה, ולכן כמות, הייתי אומר, הפילים הלבנים שקיימים במערכות אחרות במדינת ישראל, לדעתי הרבה יותר גדולה מאשר בצבא.